ראש הממשלה בנט סיים השבוע את תפקידו בדיוק לפני שבועיים הסתיימו העבודות האחרות סביב המבצר המגלומני שנבנה ברעננה. בגלל שזה הוכרז כמעון רשמי, כמובן העלות של כ-45 מיליוני השקלים היא לא סופית. חכו כעת כמה כסף יעלה לפרק חלק מהמבצר הזה. מה שחמור ומחייב חקירה ומדוע בשנה הזו, כל השנה הזו, לא שופץ המעון הרשמי בבלפור. כעת ללפיד אין איכן לגור, המדינה תיכנס לעוד איזה שורה של הוצאות, בעון תואפות, למען הסר ספק, מי שאחראים על מלא, על מלא, על מלא למחדל הזה, אלא מי שקבעו מי ישפץ ומה ישופץ, בנט והגורמים בלשכתו. המשך מעקב. הכל היה פה ישראבלוף, הונו אותנו, הונו את בית משפט העליון.